ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה. אבירם קצת הקדים אותנו כאן הערב, אנחנו בדיוק עסוקים כאן בהכנות. אז אודי דהן מנפפת במכבי חיפה, כל האוהדים דה וויס, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב לך, ניסן קניאס. ערב טוב. מה, אתה בכיסא הנמוך היום? מה קרה? אתה נמכת לי פתאום פה. יכול להיות. מה, אתה שגריר הטורקי? מה קרה פה? ואנחנו איתכם פה עד השעה שיש משדר מיוחד. האם אוהדי מכבי חיפה מחרימים את הקבוצה ולא הגיעו למשחק בשבת מול אשקלון? אז אני רוצה להתייחס לזה. רגע, אודי דן, אתה נציג הבעלים. רגע, יש פה חלוקה, אתה נציג בעלים, הוא נציג האוהדים. אודי, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. מה קרה? לפני שהתפוצצו כל האוהדים ברשת, וכן מייצג או לא מייצג, מה שקרה ברשתות, בכל הקבוצות, לא רק אצלי, מיום שני, התחיל הלאום של לא להגיע, להרים מחאות, כבר עברנו את זה שנה שעברה, גם במועדון מבינים את זה שהיומיים הראשונים הם שיא העצבים ושיא הכעס, ואז זה קצת יורד. למרות זאת, אני חושב ש 50% יגיעו. זאת אומרת, אם בדרך כלל... מה זה 50%? 18 מגיעים, משחק בית, פחות או יותר. תלוי, תלוי. אשקלון, כמה היו מגיעים? 18? אם מכבי חיפה הייתה רצה, היו מגיעים גם 30, אבל ככה, 17, 18, 20. אז אני מאמין שלא יגיעו יותר מ-10. אתה תגיע למשחק? לא. אני רוצה להגיד דבר כזה. מה, זה כבר... מבחינתי, אוהדי מכבי חיפה, שלא מגיעים למשחק, הם נתנו לגיא לוזון לנצח, ואני אסביר. הקהל של מכבי חיפה, הקהל של מכבי חיפה, אתה לא יכול. בלשון העם, אתה יודע, אומרים, יש איזה מילה כזאת, אתה לא יפה להגיד אותה בשידור, אני לא אגיד אותה, אבל הם נהיו רכים מדי, בדיוק כמו השחקנים של הקבוצה. אני זוכר תקופות בקירת אליעזר, שאוהדים, בצורה לגיטימית, היו מפטרים מאמנים, זה אם זה גיור השפיגל. זה לא יכול לקרות היום, ניסן. בטח שזה יכול לקרות. ועוד איך שזה יכול לקרות. עכשיו, אם אתם לא מגיעים, אני לא אגיע למשחק, אני אתן לגיא לוזון פרס, לקחת לי את הדבר שאני אוהב ולא להגיע למשחק, למה מי הוא בכלל? מי הוא בכלל? אני אבוא לפניו, אני הייתי לפניו, ואני אהיה הרבה אחריו. הוא פה על תקן זמני, אני בשבילי זה אהבה של החיים. אני אגיע למשחק, על הפה ועל חמתו, ואני עם חנקדו. במהלך המשחק אני עודד את הקבוצה, ואני רוצה שננצח, תמיד אני רוצה שמכבי חיפה תנצח. לפני ואחרי המשחק אני אגיד לו, תלך מפה, נמאסת. תפסיק גם לראות את המסיבות עיתונאים שלו ואת כל הדברים. הוא לא אשם, רק השופטים אשמים, רק הקהל אשם. אתה קורא לו תלך מפה, נמאסת? חד משמעי, בביתה, בביתה. זה המאמן. מה בביתה? לא באלימות. זה מטאפורה. זה המאמן, אני הולך לכדורגל משנת 80. זה המאמן הכי גרוע שאני ראיתי. הכי פחות השפעה על הקבוצה. כדורגל הכי מכוער של מכבי חיפה משנת 80, כולל העונה הכושלת של דרור קשטן אחרי המוות הטרגי של אבירן. אני זוכר את כל ההיסטוריה של מכבי חיפה, זו העונה הכי גרועה שאני ראיתי. ניסן, אבל אתה מייחס לזה חשיבות כאילו הוא נמצא לבד במערכת. לא, תוריד את החשיבות מיד נתחיל בשידור, אנחנו בשידור. הוא לא נמצא לבד במערכת. לא, מה הכוונה שלי? רגע, שנייה, ניסן. הוא לא ירצה ללכת, הוא לא יוותר על המשכורת. יש עדיין לא הרבה, אחד שיכול בלחיצת כפתור לשחרר אותו. נכון. אני אזכיר לך שחקנים שהיו במכבי חיפה, שאני זוכר שהיינו לא מפסיקים לקלל אותם, ואני לא אנקוב בשמות, אבל שחקנים שלא, לא בתקופה עכשיו. דבר איתך בקריית אליעזר, שהיינו טובים, היו שחקנים שאתה באלם. חרם או לא חרם, אודי דהן? חרם, לא להגיע. אני אומר לכם, אתם טועים, אני אומר, טעות, הקהל צריך לבוא, אודי זה טעות, הקהל צריך להגיע. אתם מוותרים על המועדון בגלל ערב טוב, אני... מה אתה אומר? חרם, אוהדי מכבי חיפה פה, נציג קבוצה גדולה, כל האוהדים, כמה? 8,000 חברים בקבוצה, קורא להחרים את המשחק בשבת. לא טוב. לא טוב. עופר, אתה היית מסוגל בתור אוהד לבוא למגרש שנה אחרי שנה אחרי שנה אחרי שנה, עוד מעט 7 שנים, ופשוט המועדון והשחקנים מזלזלים בנו, כי איך אפשר להיראות ככה, עופר? מה? אני מדבר. אודי דהן, מדף הפייסבוק, מכבי חיפה, כל אוהדים, דה וויס. ראיתי ניסן התהפך חזק על גיא לוזון. ניסן בכלל, בזמן האחרון. עופר, אתה יודע, אני יכול להבין חוסר הצלחה. אני לא יכול להבין שמנסים להסביר לי כדורגל כמשחק אחר. גיא לוזון מנסה להמציא את הגלגל מחדש ולהסביר לי שאני רואה משהו אחר. והוא עובד עלינו. גם היום במסיבת עיתונאים הוא כבר מתחיל. מספיק, די, נמאסת.
כאילו מה, לפניך לא היה כדורגל פה מכבי חיפה? קודם כל, שני דברים. אחד, לגבי הקהל, אני חושב שאם אני מסתכל כמודל את הליגה האנגלית, אז אני רואה שם קבוצות שבמשך שנים מדשדשות בליגה, והאוהדים עדיין מגיעים ופוקדים את היציעים. כן, החרם זו טעות, אני חושב שזו טעות, אבל אנחנו נאפשר כאן למאזינים, מי שרוצה לדבר איתנו על החרם, נשאיר מספר טלפון בדף הפייסבוק של ספורט ברשת ונעלה אתכם. הייתי רוצה לראות את סמי עופר מלא ב-28,000 צופים של אוהדי מכבי חיפה, שכל אוהד מחזיק שלט, לוזון הביתה, כן, למה לא? אתה תממן את זה? את השלט? וואלה, כן, אם היו עושים את זה, כן. כן, אם היו עושים את זה, כן, אין בעיה. שכל, אבל מה, שכל האוהדים יבואו, שיפגינו להפך עוצמה במועדון. מה אתה אומרים, אוהדי מכבי חיפה, ניסן קניאס רוצה לממן שלטים, לוזון, נמאס עליך הביתה. גדי, אל תכניס פה זה, אני לא רוצה לממן שלטים. חם לו, חם לו. שאלת אם... אילו, הוריד דרך, אמרתי לו את זה, הוריד את זה, כן, כן. יש לי הד, אני משתגע, אבירם. אופר השתמש, אופר מזרחי, באמת גדולי החלוצים שהיו במכבי חיפה, מאוד מאוד אהבתי לראות אותו. וזה מה שחסר למכבי חיפה באמת, ה-DNA הזה, הלב והנשמה, שם שחק עם הלב והנשמה. אומר פה, לא, ללכת למשחקים, למה? כי אתה לא יכול לוותר, הוא נתן כדוגמה קבוצה מהליגה האנגלית, מכבי חיפה היום, יש לה קהל גדול. חייבים לבוא למשחק עוד מכבי חיפה, חייבים. לא ימים של קירת אליעזר. חייבים. מכבי חיפה, אוהדים חייבים לבוא, ניסן, שנייה רגע, שנייה, די, מספיק, בוא, עם כל הכבוד, עם הסיסמאות, חרם, זה לא סיסמאות, אני אומר, לא חייב לאף אחד שום דבר, אני אומר. בדיוק, בדיוק, אני לא פה מנהיג אף אחד, ואני לא קורא לאף אחד. בדיוק, אני אומר את דעתי, מי שרוצה שיבוא, אם המשחק הזה ביום שבת היה בתשע בערב ולא בשש ורבע, 5,000 עודים היו מגיעים. זה דבר... שש ורבע שעה נוחה. בגלל, אתה יודע כמה הודעות אני מקבל מחברים שרוצים לבוא עם הילדים כי פתאום זה נוח? אה, הנה, חבר'ה, אבל מצד אחד, ניסן, אתה אומר, הקהל השם שלא עושה שום דבר, בקריאת ילד הזה, דברים כאלה לא יכולים לקרות. עוד פעם, אני אומר בצורה תרבותית. בסדר, בצורה תרבותית. ולא בצורה של אלימות. אני רוצה להעלות פה נקודה, ויסלח לי אופר שהוא רגע על הקו, וזה משהו שאנחנו כבר בשבוע האחרון, ככה, כסס. יש בעיה עם הקהל של מכבי חיפה, יש בעיה עם היציא הצפוני, יש בעיה עם הארגון שאחראי... אבי סולומון, עורך רשת שוקל, כתב דבר מדהים, נכון. כתב, כמה אמר... כמה אוהדים עונים היציא הצפוני? כמה אוהדים? כן. 5,000? יופי, אבל באים 20, עוד 20 אבל בלכה. אבל לא, ידר, הם עודד. אבל תן לי לשים... רגע, נשמע את עופר, עופר, אתה בתור שחקן עבר, איך השחקנים ירגישו שהם באים והם פתאום רואים שאין קהל? אז אני שוב אומר, אם יש משהו טוב השנה ובשנים האחרונות, מאז שהגיעו לסמי עופר... גם בקירת אליעזר עופר. כן, כן, אבל בסמי עופר זה הרבה יותר עוצמה. אני חושב שאסור להם לקלקל את הדבר הזה שהם בנו. אני חושב שהקהל של מכבי חיפה הוא קהל עוצמתי, הוא קהל חזק, הוא אחד מהקהלים הגדולים בארץ. והדבר הטוב... הגדול שבהם, לדעתי. הכי גדול בארץ, בי פאר. הדבר הזה חייב להישמר. ואני חושב שאין קשר... מה המשמעות של הקהל הזה, אופר, אם מגיעים 30 אלף איש, ואין להם את האפשרות למחות, ואין להם את האפשרות להביע את הדעה שלהם? שהם עושים את העבודה שלהם. אבל אנחנו לא תפורה, אתה יודע מה מישהו כתב השבוע משהו נכון, הפכנו להיות קהל תפורה שמתלהב מסלפים ומפלקטים. דודו חיים קורא פה לא להגיע עד שלא, אני לא רוצה... תגיד לי, אודי, ביונייטד ובליברפול, שהצדונים יותר גדולים, אין מקום אחד להשיג כרטיס, במשך שנים לא לוקחים אליפויות, ליברפול מ-89 לא לקחה אליפות. מספיק עם ההשוואות האלה, אבל אנחנו לא אנגליה, מספיק ככה. למה לא? למה לא? ואתה יודע ש... כי בליגה פח הזאת, ניסן, בליגה פח הזאת, 110 מיליון שקל אמור להיות מקום 1-2. זה הכל. אוהדי ליברפול, לא אחת ולא פעם, ולא פעמיים, דאגו לפיתורים של מאמן שלא היה לרוחם. אבל אתה יודע על מה המחאה, אתה יודע על מה המחאה, לא על התוצאות. על הדרך, על זה, על זה שמסבנים אותנו. מי מסבן אתכם? מי? המועדון. במה? אבל השקיעו! מה השקיעו? למה אף אחד לא לוקח אחריות? איך זה יכול להיות שעד היום... מה זה אחריות? עד היום לא שחר, ולא בן דוב, ולא דודו. נשגה מבינתי, דודו היה מולד כאן לשידור, אבל מסיבות אישיות הוא לא יכול להיות כאן, והוא יהיה כאן ביום ראשון. שמישהו ייקח אחריות ויגיד מה קרה פה. איך זה יכול להיות שעוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם... הלאה, דפקת האולפן פה. ועוד פעם, מחזור 15, מחזור 13, סליחה, ואנחנו עם 15 נקודות, זה לא יאומן. נושא האחריות היחיד שאני צריך לצאת לתקשורת ולקחת האחריות זה גיא לוזון. לא שמעתי שאנשים... שיחה להתפטר, לא שמעתי שאנשים אומרים למיץ' גולדהר לקחת האחריות על מה שקורה במכבי תל אביב ולא מדברים על קרויף. אמרתי שמישהו ייקח אחריות. מבחינתי, בעל המקצוע במועדון זה גיא לוזון, והוא מסבר אותנו... אבל מקיפים אותו בהולנדים עכשיו, מקיפים אותו. מה זה? אני רוצה לשאול את אופר, אופר איתנו עוד? אופר בטח שאיתנו. אופר חלוץ. אופר, אופר. השבוע דיברתי עם מישהו במועדון, ואמר לי שלפי הנתונים, אנחנו הקבוצה שבועטת הכי הרבה לשער,
והכי מחמיצה, מהסיבה שאין לשחקנים שקט. תגיד לי, לך, השקט הפריע? הרעש הפריע? הקהל הפריע? על מה הם מדברים איתי על שקט? אני, קודם כל, שחקנים צריכים, זה מה שהופך שחקן בינוני לשחקן טוב, ושחקן טוב לשחקן מצוין. זה יכולת לתפקד במצבי לחץ. ואני לא חושב שזה מה שקשור כרגע. העניין הוא ששחקנים הם כל הזמן מטרטים. הם אף פעם לא מסוגלים לקחת אחריות. אני חושב שמעבר לעניין הזה של המאמן, יש אחריות גדולה מאוד גם לשחקנים. יש שם שחקנים שעל הנייר הם אמורים להיות שחקנים טובים. זה שחקנים שאמורים לסחוב את הקבוצה הזאת ומרוויחים הרבה מאוד כסף. ככה שהם לא יכולים, הם צריכים קודם כל לקחת אחריות על עצמם מעבר לכל המערכת. איזה לחץ יכול להיות יותר ממה שיש עכשיו? חוץ מזה, אני חושב הביתה גיא לוזון, לפי מה שקורה כאן ניסן קניאס, קורא כאן, אומר די, נמאסת, לך הביתה. מצטרף אין עכשיו גיל, מאזין גיל. גיל, אהלן, ערב טוב. גיל? אהלן, ערב טוב. מאיפה אתה, גיל? מאיפה אתה בארץ? קודם כל זה לא גיל, זה איציק אהרונוביץ'. כן, טוב, זה חיקוי, אני מבין, כן. אני רוצה לדבר על מכבי חיפה. כן. מוצא פח אשפה. לא משקיעים בשום דבר, מביאים שחקנים גרועים לגמרי. טוב, גיל, בוא, אנחנו כאן לא בפינת הקומדי. גיל, אנחנו לא בפינת הקומדי. אני מודה לך שיהיה לך ערב טוב. נעלה מאזין מיד אחר, אנחנו לא פה בפינת החיקויים, אנחנו הערב בתוכנית עצבנית. חבר'ה, זה לי באופן אישי זה מאוד מאוד כואב על הנושא הזה. אני לוקח מאוד מאוד ללב את מה שקורה במועדון. תתייחס למה שאופר אמר. כן, למה? מה זה אין שקט? מה זה לא לוקחים אחריות? עזוב, זה בדיחה. מי שלא רוצה שילך לשחק בחוג למה, במתנס, אין לחץ. מי שבא לסמי אופר ובא למכבי חיפה, הקבוצה הכי מסוכרת בישראל, הכי אהודה בישראל, עם הכי הרבה ציפיות בישראל, הוא חייב להבין שהוא מגיע ומרוויח הכי הרבה כסף בישראל. אתה יודע מי גורם ללחץ הזה? רק המועדון עצמו והשחקנים עצמם. רגע, אני אומר לך שאין לחץ. שאין תוצאות, אין לחץ. יפה, שאתה מגיע מחזור ראשון מבני יהודה, שהיה לו מינואר שנה שעברה להכין את הקבוצה, ואתה מפסיד, ואחרי זה אתה מפסיד לעקוב, ואחרי זה אתה מפסיד לביתר, ואחרי זה אתה לא מנצח את פתח תקווה ועושה תוצאות מבישות ומפסיד בדרבי, זה מה שיוצא את הלחץ. שאתה קונה 8-9 שחקני רכש, ואתה מצליח רק באחד, אין לך סיכוי להצליח. זה לא משנה גם מי היה מאמן. אני אומר לך, אם, כמובן שאם היה מאמן אחר, אולי היית לוקח עוד כמה נקודות, אבל אני נותן את האחריות לגיא לוזון בשחקני רכש הכושלים שהוא הביא. אם זה אלברמן, לא אם זה בן ארוש, נכשלתי, אם ניסה. זה הזרים שוב. למה הוא לא אומר, בא ואומר, נכשלתי? מה מחזיק רגע, אותו? רגע, בוא נתן לאופר, אופר. אין לי מה להגיד. מה לא גבר? מה אתה רוצה? אופר, מה מצפים שהוא יתפטר? זו הפרנסה שלו, אופר. לא, אבל עזוב, הוא היה מקבל את הכסף. רגע, בוא נשמע את אופר. לא, אני לא חושב שהוא צריך להתפטר. אני חושב שאם יש מישהו במערכת שלא מרוצה ממנו, הוא יכול להגיד לו, חביבי, תודה רבה. היה נעים מאוד. לא רוצים יותר, תודה רבה, להתראות, אבל אני לא חושב שהוא צריך לקחת אחריות. תראה, אני חושב שגם בתוך תוכו מאמן או כל מישהו שמתעסק באיזו תחרותיות מסוימת, הוא מאמין באיזשהו מקום שהוא כן יכול לעשות משהו. אני לא מאמין שהוא אומר את זה סתם, הוא לא מאמין. לא, אבל אופר, מדובר על איזה 30 משחקים מינואר שנה שעברה. אני יודע, אבל אתם חייבים להבין שלא בטוח שמאמן זה הבעיה במכבי חיפה. אופר, יכול להיות שהשחקנים לא מאמינים בו, יכול להיות שהשחקנים מחכים שהוא ילך? אני לא יודע, אז כל שנה הם מחכים שהמאמן ילך, הוא באמת. חבר'ה, הרכב שהוא עלה בדרבי נגד הפועל חיפה, זה מצביע בדיוק על גיא לוזון, שזה היה נגד הפילוסופיה שלו. אתה מבין, לפחות אם יש לך פילוסופיה, תהיה עקבי. הפילוסופיה של גיא לוזון היא כדורגל הגנתי, הוא לא כדורגל התקפי. פתאום הוא עלה בצורה כזאת, כמו שהוא עלה נגד אקו, שזה להיות רך במרכז המגרש מול שלושה חוטבי עצים של הפועל חיפה שהם סוסים במרכז המגרש. זה היה ברור שמכבי חיפה תראה בדיוק כמו שנרתה בדרבי, והוא יכול להגיד שהגיעו למצבים ולחצו, הרי זה פילוסופת המשחק, זה פילוסופת משחק של ניר קלינגר, לתת למכבי חיפה לשלוט, להניע את הכדור, להרגיש בטוחה ולעקוץ, וזה הצליח בדיוק. נכון שפסלו שער, נכון שהגיעו למצבים. עזוב, אכלו לי, שתו לי, לא מעניין. שורה תחתונה, מכבי חיפה שוב פעם ירדה מנוצחת במשחק נוסף, עוד פעם בהפסד על האפס. אופר, אתה זוכר תקופה כזאת שב-14 משחקים 0.8 שערים למשחק במכבי חיפה? זה לא קבוצה תחתית אפילו, הרי קבוצות תחתית כובשות וסופגות, אנחנו לא כובשים. אני חושב שאם דיברתם קצת על העניין הזה של איך הם שיחקו נגד איך ואיזה מערכים הם עלו, אני חושב ש
אתם יודעים שיש דברים שהם מאוד בסיסיים, כמו המשחק נגד מכבי נתניה, החופש פעולה שערן לוי קיבל, החופש שדיה סבא קיבל. זה היה ממש תמוה, אתה מסתכל. בדרבי ראיתי שחקנים שמאבדים את הדרך, המשחק נהיה מקרי, לא היה שום עמידה נכונה, לא היה... אז זה לא מאמן, אופר, אז זה לא מאמן. זה כן מאמן בקטע של עמידה ובקטע של ניהול משחק, זה בהחלט מאמן. אופר, זה כמעט הכל, אופר, זה כמעט הכל. נכון, לא, זה לא כמעט הכל. כי אני אגיד לך למה זה לא כמעט הכל, כי אנחנו מכירים תקופות ומכירים שחקנים שמעבר להוראות של מאמן הם יודעים לקחת אחריות ויודעים מה לעשות במגרש בכל רגע נתון בלי שמאמן יגיד להם. לעבור מהגנה אזורית להגנה אישית. בסדר, אתה מדבר על שחקנים, אתה מדבר על שחקנים ברמה גבוהה, פה אין לך שחקנים ברמה גבוהה. שנייה, תן לי, אני יש לי הפרעות קשב, אתה נכנס לתוך הדיבור, אני שוכח מה אני רוצה להגיד. לך היו הפרעות קשב. רגע, בוא נשמע אותו, כן. כן, אופר. ואני חושב שמעבר לזה, הקבוצה, ואיך שהיא נראית, שחקנים צריכים לקחת יותר אחריות. אתם לא מבינים שמאמן יכול להשפיע הרבה, אבל שחקנים אמיתיים במגרש, הם שחקנים שהם מנהיגים והם גם מאמנים במגרש, שיודעים לקחת אחריות ויודעים מה לעשות במגרש מעבר להוראות של המאמן. יש אחד כזה, מאור בוזגלו, והוא עוד לא פותח. מאור בוזגלו, אבל ראינו אותו, את היכולת שלו, יכול. אתה ראית דוגמה, אופר, שנייה רגע, אופר. בוא נשמע את אופר, כן. אחרי השיחה הנוקבת קצת עם יעקב בוזגלו, אם נעבור לקטע של הבן, אני חושב שמאור הוא שחקן שאני מאוד מאוד אוהב, הוא שחקן פנטסטי, הוא שחקן שברגע שהוא בכושר הוא גם מהטובים בארץ. אבל אתם חייבים להבין שגם מכבי חיפה טוב יעשו אם ישמרו עליו, ולא יתחילו להפיל את כל המעמסה עליו כרגע, כי זה שחקן שחוזר מפציעה, הוא צריך לחזור ולקבל את הדקות שלו בהדרגה, כי חס בחיים, שלא תעשה לו איזשהו... כן, אופר, אבל אני בדעה שהוא מוטב שהוא יפתח מאשר יסיים. זאת אומרת, אין בעיה. אתה חושב שהוא חוסק 40 דקות, 50 דקות? תן לו מחצית ראשונה, תן לו לפתוח. לא תמיד שהוא יעלה בפיגור. בדיוק, עולה בפיגור, כבר מה יכול לעשות? אבל אופר, אתה ראית, אופר, אתה ראית הבדל, שאתה מדבר על לקחת אחריות, גם מול נתניה וגם מול הפועל חיפה, הוא נכנס למשחק, הוא מרים שחקנים של הפועל חיפה שנפלו שלא יבזבזו זמן, הוא רץ להביא כדור, לשים אותו איפה שהפעול. הוא כוכב כדורגל, נו, מה, זה ברור. לא, אתה רואה שהוא מבין, הוא מבין שהזמן, ואיך משחקים, והסמל. לא, אין ספק שהוא כוח משמעותי פה, אבל השאלה מתי הוא באמת ייכנס לכושר שכולם מצפים, ומה קורה... אתה היית נותן לו לבוא את הביתה, אופר, יום שני? ברור. קודם כל כן, אני חושב ששחקן שהוא בועט באחוזים, כל כך גבוהים כמוהו. הבן אדם לא בעד שנה, איזה אחוזים? למה קאיו בועט יותר טוב אחרי שהוא בעד? אבל שמה, יכול שאולי קאיו יותר טוב, אבל הוא בעד ביתה טובה. לא בעד את החומה. אני חושב שאם יש ביתה תונשין, הוא היחידי שצריך. ברור. ומעבר לזה שיש לו טכניקה מדהימה, הוא מנהיג במגרש, והוא שחקן שהוא... אני מאוד מקווה שהוא לא ידבק. אבל אופי יחוש מכבי חיפה צריכה יציבות, וטוב שלוזו נשאר, הוא משדר יציבות, הוא נשאר, לא חשוב מה קורה, הוא נשאר, זה חשוב היציבות הזאת שהוא נשאר, כמה אני קורא ליאנקה ללשאיר אותו, אני קורא ליאנקה ללשאיר אותו עד סוף העונה, לא לגעת בו. גדי, סרקסטיות לזה... לא, אני אומר לך, יציבות! גדול, אני קודם לנו פה את זה. מה שגדי אומר תמיד קורה הפוך. תמשיך, מצוין. מה שהוא אומר... אגב, מכבי חיפה תפסיד לאשקלון בשבת, אני אומר לך. בהמשך לדברים שלך, אני רק יכול להגיד שאתה לא חושב שצריך לתכנן את השנה הבאה? כן. גיא לוזון צריך לתכנן כבר את העונה הבאה. זה טוב מאוד מה שאופר אמר עכשיו. זה מה שהוא אמר עכשיו, חז וחל, לא משהו שאתה אומר, אופר, אבל העניין הזה, ואני אמרתי את זה גם, ה-DNA של מכבי חיפה הפך להיות שעד מחזור 12 נגמר את העונה, מגיע דצמבר, יאללה, לדבר על עונה הבאה. חבר'ה. למה? תבינו. ינואר. שבע שנים. שבע שנים אנחנו מגיעים. איך שמסתיימת עונה, מתחילה עונה שעברה. מכבי חיפה צריכה לעלות מעכשיו לכל משחק שננצח אותו, בלי להסתכל על הטבלה. אבל זה יכול להיות בלי גיא לוזון. להתחיל לבנות, להתחיל לתת לשחקנים להיכנס לכושר בשביל העונה הבאה. אם מדברים על עונה הבאה, וגם לשפר את הביטחון. אם מדברים על עונה הבאה כבר עכשיו, מכבי חיפה, תחזירו את הכסף לכל מי שכן המנוי. אז בוא נאמר, תודה רבה לך, אופר מזרחי. אופר, אימור שלך תוצאה בשבת? ערב טוב. אני כבר גמרתי לאמר על מכבי חיפה. תגיד שמכבי חיפה מפסידה, כמוני, אני אומר לך מפסידה. נגד... אשקלון.
יודע, קשה לי להאמין שנגד... משנים לי פה כסף שאני אמר נגד מכבי חיפה, פה בתוכנית. לא, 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 אני חושב שהמשחק בסמי עופר, נכון? כן, 3-0 למכבי חיפה, זה ברור. עוד פעם אתה 3-5. נראה לי שסוף סוף האוהדים יראו ניצחון בסמי עופר. זהו, אני גם חושב, 3-0. אז אופה מזרחי, תודה רבה לך וערב טוב יקירי. ואנחנו עוברים עכשיו לאורן... אורן אטיאס, נכון? אהלן אורן, ערב טוב. מה נשמע גדי? כל הכבוד לכם, יש לכם תוכנית סוף הדרך. אתה לא יודע כמה ישראלים פה בלוס אנג'לס מקשיבים לכם. לוס אנג'לס? טוב להם אתה. די, אתם עובדים עליי כל יום מלוס אנג'לס, מקליפורניה, נראה לי עובדים עלינו פה עם כל הזה. לא, אבל האירועים... לא, לא, התוכנית שלך התקשרה אליי, מה אתה? כן, לא, אני יודע, המספר הוא כמובן לא עצתברית. כן, אורן. anyway, מה שאני רוצה להגיד לך, גדי... anyway זה רק מלוס אנג'לס, כן, זהו. נפיצי מרגע, רגע. תשמעו, העונה באמת, אם הייתם צריכים לראות אתם את ה... אני בטוח שראיתם ושמתם לב איך לוזון דיבר, אני לא נגד לוזון, את האמת. לוזון דיבר על זה... אתה תהיה בסמי עופר בשבת? לא, איפה? במדיסון סקוויר גארדן הוא יהיה. קודם כל, קודם כל אני שומר שבת, זה דבר ראשון. כל הכבוד, יישר כוח. אתה לא רואה בלייב. לא, לא רואים בלייב, לא רואים. anyway, מה רציתי להגיד לכם זה שהוא לא יודע אפילו מי העוזר שלו שמגיע ביום שישי. כן, זה מצחיק, הוא שאלו אותו היום, הוא לא יודע מי זה, הוא לא דיבר איתם רובץ. הוא לא יודע מי זה. עכשיו, דבר שני מאוד חשוב, נכון, העונה נגמרה, אבל אי אפשר להרים ידיים, אנחנו לא יכולים להרים ידיים, זה מכבי חיפה. אולי כדאי למנות עוזר, איתי או אלון חרזי, שהוא יריץ את הקבוצה עם מאמן זר לעונה הבאה שהם מתכננים, ואז חרזי... הוא עזר, הממן זר, יכול לקבל אינפורמציה יותר על הקבוצה, יותר על הישראלים, וחרזי יריץ אותה, אני חושב, וגם שנה הבא, הוא יהיה העוזר שלו. זה נשמע לו איתי מרדכי, לאו דווקא. אבל מאמן ישראלי... יפה, צ'וט מלוס אנג'לס, זה יפה. אני חייב לומר לך, מה אתה אומר על החרם פה, שקורא כאן אודי דן להחרים את המשחק? מי שעושה חרם זה רק הפלסטינים עושים עלינו חרם כל הזמן. אין חרם, תשמע, מצד אחד... הוא היעקב מוזגלו מגיב, אורן, יש פה תגובה של יעקב מוזגלו, יש למכבי חיפה קבוצה גדולה, יבוא יום וכולם יאכלו את הכובע. כן. הלוואי שנאכל את הכובע, אני מוכן לאכול שתי כובעים, אנחנו אוכלים את עצמנו. אבל זה יעקב, יעקב. כן, הוא כועס. הוא ראש מערך ההסברה של מכבי חיפה העולמית. זה כובע קטן או סומבררו כזה גדול, זה השאלה. לפי דעתי זה כובע קטן מאוד. זה כמו שניסן, הוא הדובר של יעקב שחר. הוא נציג הבעלים פה. חבר'ה, זה גדי הדביק לי את הטייטל הזה, אני לא הדובר של יעקב שחר. אני מאוד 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 מכבד את האיש. נכון, זה ברור מה. ואת פועלו, ואת כל האנשים שקרובים אליו, אני מכיר, אבל יש לי הרבה הרבה ביקורת על מה שמכבי חיפה מתנהלת. אני הייתי יושב עם ניסן, לא זוכר אותי. אני הייתי יושב עם ניסן ביציע בקריית אליעזר שהייתי ילד, מהאליפות הראשונה, השנייה, השלישית, הוא לא זוכר אותי. באמת? שלח תמונה. בן כמה אתה? אני מנסים במקור. בן כמה אתה? אני בן 45. אז אתה קצת יותר גדול. מתי אתה חוזר לארץ אוטוטו? לביקור. אתה מבין שאתה אומר יציא הצפוני, אני ממה שאתה קורא יציא הגימל, אני איזה יציא הגימל המיתולוגי של שנות ה-80, שבאמת הקהל של מכבי חיפה, עם ירון הג'ינג'י, אני קורא ליאנקה לשחר לשמור על יציבות, לא לפטר את גיא לוזון, אני חושב שצריך להשאיר אותו עד סוף העונה, ולדעתי גם הוא צריך להכין את העונה הבאה. הלוואי שבטר ירדו לי גם. באמת, הוא צריך להכין את העונה הבאה גם. שחיו הקנאים. אגדי, יכול להיות יש משהו בחרם הזה, כי הנקודה הכי רגישה אצל יעקב שחר, זה הקהל. אבל איך קוראים לו? ואם הקהל ידיע... אורן, אתה בטוח יודע שכבר כל המנויים נמכרו, וזה כבר לא משנה אם יגיעו או לא יגיעו. לא, זה לא אכפת לו, זה לא משנה. לא, זה חשוב. לא, הוא מדבר על הכסף. לא, בכלל הכסף לא מעניין תיאנקה לשחר, אתה לא מכיר את זה. בכלל זה לא מעניין אותו. לא מעניין אותו, לא. מערכת שיווק הכי גדולה בארץ, זה לא מעניין אותו. זה מקצוענות. רגע, אבל אומרים שאני חייב לעבור למקבץ הפרסומות. הדבר הכי חשוב ליאנקה לשחר, אני אומר לך, שסמי לא ירק. רגע, מקבץ. יאללה, די, בחייך, אני אודי. אורן, תודה רבה לך, ישר מלוס אנג'לס, תודה רבה. Thank you very much, thank you. תמשיך להזין לנו. אנחנו רוצים עכשיו להסקה של דקה באתר או באפליקציה, ואנחנו מיד חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו במשדר מיוחד, משדר החרם של אוהדי מכבי חיפה, ואני מתנגד לחרם הזה של אוהדי מכבי חיפה. ולפני הפרסומות, כן. הוא אמר משהו על שיווק ועל כן. ינקה לשחר, ואני חייב להגיד לך, כי את זה אני יודע מקור ראשון, שהדבר שהכי נתן לינקה לשחר את הדרייב, לחזור חזרה ולפתוח את הכיס בענק בשנים האחרונות, זה שהוא נכנס לסמי אופר, ואני אומר לך שבאגודה לא כל כך האמינו במספרים של המינויים, כי היו כאלו שאמרו שזה המינוי, זה המספר הכמות, שאף אחד לא האמין בזה. ושהגיעו במשחק הראשון נגד סכנין וראו את הכמויות של הקהל, זה נתן לינקה לשחר להבין שאת המפעל חיים שלו הוא הצליח בזה בענק, שהוא הצליח למלא איצטדיון כל כך גדול. אבל אני פותח לא בקמפיין, זה לא בגלל הכסף. אני פותח פה בקמפיין, באמת, קמפיין, אני קורא לינקה. אני הולך, אני באמת, אני חושב, ינקלה תשמור על יציבות, אתה צודק, אתה לא צריך להחליף את גיא לוזון, הוא צריך להישאר פה עד סוף העונה, להמשיך במשימה, לא יודע מה המשימה, אבל להמשיך במשימה הזאת, ודעתי גם להכין את הקבוצה לעונה הבאה, שיהיה אתה ציני, לנו זה מאוד כואב. שיהיה פאגר, אני קורא לפטר אותו מיידית. לא, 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 להשאיר אותו, כשקראתי לפטר אותו, השאירו אותו, אני קורא עכשיו הפוך, שיהיה פאגר במעלה נערב טוב. ערב טוב לכולם. אודי דנקה, מנהל הפייסבוק מכבי חיפה, כל אוהדים דה וויס שמוכר לך מקבוצת הוואטסאפ, וכמובן ניסן קניה, שיהיה קודם כל מזל טוב, עד 120, אריכות ימים, אנחנו אוהבים אותך. תודה, תודה, גם אני אוהב אתכם, ומרחוק כואב קצת הלב על המועדון הזה, על הקבוצה שבאמת, שמשקיעה כל כך הרבה, וקהל כזה, דיברתם על זה, וקהל כזה ענק, זה הרי סי של שחקן לשחק לעיני אצטדיונים כאלה מלאים. איך אתה מסביר את זה שהם עושים בתחתונים? אבל הוא חייב להישאר פה לוזון, הוא בונה פה משהו, זה תהליך. אז את זה גם שמעתי, שאתה עושה הפוך על הפוך. כן, עושה הפוך על הפוך. אבל בסופו של דבר אתה רוצה בדיוק אבל מה שכולם רוצים. לא, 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 אני רוצה שהוא יישאר פה. אם אתה עושה הפוך על הפוך ואתה רוצה שיפטרו אותו, אז אתה כמו כולם. אני רוצה שהוא יישאר כאן. אני חושב שהוא בונה פה משהו, מה שאנחנו לא מבינים אותו, בונה פה משהו. שיהיה, גדי הוא, אחר כך אני אגיד לך בארבע עיניים, אתה עכשיו מאמן, במקום גיא, אתה נשאר, אחרי שאתה פה כבר 20 משחקים, ולא הצלחת להשפיע, ולא הצלחת שום טביעת אצבע, ושום דרך, כבוד עצמי, אתה נשאר? שמע, לתת לכם סקופ של החיים. וואה, רגע, שקט באולפן, כן. גדי. כן. גיא זה לוזון, כן. אני אמרתי לך אז, לא, אתם הכנסתם אותי לסדרה של גיא. כן. תגיד לי, אתה זוכר שמה היחידי בפתיחה וחודשים לפני, אמרתי לך ללירה נטר? כן. וזה קרה בדיוק? אמרת שהוא לא יישאר כאן. אתה זוכר? כן. שזה כבר סגור אמרתי? נכון. הוא לא יהיה, סגור. אז מה אתה יודע על גיא? מה אתה יודע על גיא? שיהיה, מה הסקופ? פנו אליו. יש סיכוי גדול שאתם תירגעו. כן. וגם אם ינצחו, יש סיכוי גדול מאוד שהוא יהיה במקום אחר. רגע, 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 רגע. גם אם זה נכון, תמיד, תמיד מאוחר מדי. רגע. תמיד, שהיה אפשר להציל את העונה. חסות זהב, חסות זהב, ומיד ממשיכים עם שיהיה, שיסביר לנו. שיהיה, אבל רק תגיד איפה הוא חתם. חסות זהב, באתר או באפליקציה, כפי שנהוג בכל זה, זהב, ומיד חוזרים. חזרנו לשידור החי, שתוכלים שודרים בדף הפייסבוק, ספורט ברשת, באתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה בדף הפייסבוק, כמובן של חדשות 04-04, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, הפאנל וכל קבוצות תועדים הגדולות. שי, אנחנו איתך, אני חייב להבין, תסביר לנו פרש נמק הסבר. אני רוצה לנחש, כן. שיש לי כזאת הרגשה, קורה מצבים, כמו שתמיד, ויש לי הרגשה שגם אם הקבוצה תנצח, יש לי הרגשה שגיא, אם זה לא יודע אם ביוזמתו או לא ביוזמתו, וואלה, לא יישאר. יש לי הרגשה כזאת. אין קשר לתוצאה של המשחק. שיהיה, תגיד את האמת, אתה יודע משהו, עזוב, ניסן. בהפסקה שיצאת, הוא קיבל הודעה, לא יודע. אין, הוא יודע משהו, שיהיה, מה. עזוב, זה רק אודי, ניסן ואני, ואבירם פה. מה. מה? גדי, אתה חד-חד. מה, נו? עזוב,
תעשה שקט אבירם, מה, נו? תאריך, תאריך ושעה, מתי? הרגשה, הרגשה שלי משהו. הרגשה זה לא סקופ. יאללה, מה זה הרגשה? אתה יודע משהו, עזוב. אם אני מאמן שם, אם מנצחים גם, אם אני מאמן שם, אם מנצחים, אני עוזב. אתה הולך. כן. יפה, זה מה שאני אומר לך, בן אדם עם כבוד, לעומת בן אדם בלי כבוד. אודי, הזמנים הם שונים, התקופה של שיעי שונה לגמרי מהיום, אז היום משחקים גם הרבה בשביל, הרוב, בשביל הסמל. גיא רעב ללחם. היו לכם לא, חס וחלילה, עזוב. חכה, חכה, היו מאמנים ענקים. גיא חייב להישאר פה. דובי שווייצר, זיכרונו לברכה, שלמה שרף, דרור קשטן, מאמנים שהם... רק חסר, גם אף אחד גמר פה לבית, אלון סולר הוא כותב, גיא הולך לנבחרת. לא, מה פתאום, רק חסר שטראמפ יודע שגיא מאמן מכבי חיפה, וארצות הברית מכירה בזה. אני חושב שאין חשיבות לתוצאה במשחקים הקרובים. רגע, יש לנו מאזין מאור שרוצה להגיב על הדברים שאתה אומר פה. מאור, אלן, ערב טוב. ערב טוב לכולם. מאיפה אתה מאור? מקריית ביאליק. מקריית ביאליק. אז איזה מאור שואל פה אודי? איזה מאור? מאור עזרה. מאור עזרה. אני יודע מה חשבת, אני יודע מה חשבת. זה לא מאור שהשתדרג. פעם היה בקבוצה של ינקה ללך, והיום הוא, אני לא מצליח להבין איך זה קורה ומקבל תעודה. פשוט לא מצליח להבין איך זה. ביזיון אחד גדול במכבי חיפה. עד היום לא הצלחתי להבין את זה, אבל אני לא רוצה להגיד את השמות, לא רוצה להיכנס לשמות. אבל זה ביזיון. אבל אנחנו איתך, כן, מאור. אוקיי, אני רציתי לדבר על העניין החרם. אני שומע הרבה אנשים מדברים על להחרים את המשחק, וזה ממש כואב לי. כל הכבוד. די כבר עם הצביעות הזאת. אני חי את מכבי חיפה מגיל אפס, והמשפחה שמלווה את חיפה משנות ה-60. מי שמכיר, אנחנו קשורים לקשר דם לאבנר יוסף, אוהד ותיק. בטח, מכיר אותו. אז אוקיי, אנחנו... דווקא לא התכוונתי למאור שהתכוונת, יש עוד מאור שתדע. כן, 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 אני איתך. אז אני שומע הרבה אוהדים שמתכוונים לא להגיע, ואני פשוט חושב שאנחנו מאבדים את הכיוון, וברגע שנתחיל להחרים, אנחנו לא נצא מזה. זה מה שמחזיק, מאור, מאור, תקשיב אחי, זה מה שמחזיק את המועדון בלמנוע ובמהירות תגובה. כי אם... אני בעד שינוי, שלא תתאר. לא, בסדר, מאור. לא, מה פתאום? חבר'ה, תפסיקו עם זה. גיא חייב להישאר. אודי, מה הייתי תרום לך? בוא תסביר. מה זה מה הייתי תרום? מה הפחד? ניסה, ניסה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. מה הפחד שאם פעם אחת בשבע שנים... מה זה יתרום? מה זה יתרום? אלם. כותרות בכל העיתונים. שמה? סמי ריק. סמי רק, פעם אחת, מה קרה? אני נגד זה, אני נגד זה. למה אני קורא זה איתו? אתה נגד כי אתה לא יכול לדבר ואתה לא יכול לדבר. אני רוצה לדעת מה יקרה. פעם אחת שהשחקנים משחקו מול אצטדיון ריק, פעם אחת שסמי אופר... זה קרה מול מכבי פתח תקווה בסוף העונה שעברה. ראינו באמת, זה כבר לא מעניין. שפעם אחת לא יבוא קהל, מה יקרה? זה לא יעזור. מה יקרה? זה לא יעזור. בטח שזה יעזור. אני נגד, אתה טועה, אתה טועה, אודי, זה לא נכון. אתה תראה ביום שבת בערב, גיא בבית, וכבר חצי מהשחקנים בינואר בבית, וכבר אתה רואה שהביאו מאמן אחר, ורק ככה, חוסך שבטו שונא בנו. תפסיקו לפחד, תפסיקו להגיד, תפסיקו להגיד סיסמאות. אתם אומרים סיסמאות, זה לא מעניין אותי. אני אומר את מנגינת לבי, אני לא אומר סיסמאות. 37 שנה, ירוק פה בדם, השפלות כאלה של השבע שנים האחרונות, לא רוצה. הבן שלי היום בן 8, לאן הוא גודל? למה הוא גודל? מה הוא רואה? לאן הוא יבוא שהוא יהיה גדול? אין פה על מה לגדול. אני גדלתי על ליגת האלופות, אני גדלתי על קריית אליעזר, הילדים של היום על מה גדלים. שיהיה, מה אתה אומר על זה? שמע, באמת, אבל השאלה, המטרה, נגיד הקהל לא מגיע. אלם, שיהיה, לעשות אלם. לא, זה שום אלם, איזה אלם. פחדנים, פחדנים, זה מה שאתם. למה אתה אומר ככה, אודי, תקשיב. אודי, אני לא חייב לאף אחד שום דבר. זה הכל. אם אני לא רוצה לבוא, אני לא יבוא, וכל האלפים כמותי. אני אוהב את המועדון יותר מכולם, וחיים מכבי חיפה. אין לי ספק שאתה אוהב את המועדון. אבל די, אין לנו מה לעשות. אנחנו לא נזרוק ברזלים. יעלו השחקנים ויראו אלף צופים. יגיע ינקה לשחר ויר אלף צופים, זה יחב באותו רגע, מה זה עזר מעבר לזה? אתה רוצה להכאיב לינקה, אבל מה הוא עשה? איך אמרת? הוא מינוי כבר נמכרו, אין לי מה להכאיב לינקה לבקיס. למה אתה רוצה להכאיב לו? מה הוא עשה? לא רוצה להכאיב לו בקיס, זה לא עניין כלכלי. אנחנו, הקהל של מכבי חיפה היום באצטדיון הזה, ברוך השם, תמכו באצטדיון, לא מקלל, לא מקלל, לא זורק ברזלים, לא זורק כיסאות, נגמרו התקופות האלה. הארגון שאחראי על העידוד קשור במועדון יד ביד, הוא לא יכול להוביל מחאה, הוא מקבל כסף. מאור עזרה, מה אתה אומר? אתה תגיע למשחק או לא? אני בעד שינוי, בעד מחאה, אני אומר פשוט להגיע ולשתוק.
שקט, 90 דקות שקט, מקסימום פה, יאללה, יאללה שם, אבל לא להגיע למשחק, זה חילול הקודש. איזה חילול הקודש? זה צודק, אודי. בולשיט. בולשיט, לא? יעקב מוזגלו אומר, אלוהים ישמור אותי מאוהביי, מסונה ישמר בעצמי. יעקב, ביום שהבן שלך לא ישחק בחיפה, תדבר אחרת, מספיק, עזוב, די, אין לי כוח. טוב, מאור עזרא, תודה רבה לך. שיהיה. להגיע בשבת. כל הכבוד, אני איתך, מאור, כל הכבוד. שיהיה, נכון שמכבי חיפה תנצח בשבת 3-4-0? אתה אומר לא, אני אומר הפוך. אוקיי, אני כל הזמן אומר, המזל של זה או אחר, לא משנה מי המאמן, שנופל פתאום איזה משחק באמצע, ועושה פיק של איזה ניצחון, ואז טיפה, מקבלים פתאום איזה, אתה יודע, איזה רוח כזאת, אתה יודע, גבית, ו... לא, עזוב, שי, אז ינצחו את אשקלון. רגע, ומשתנים דברים, ומשתנים דברים, אבל מה שקורה, תשמעו, אני אמרתי את זה מההתחלה, אני לא אחזור על זה. זה מה שאמרתי על אלירן נטר בזמנו, שהוא לא מתאים למכבי חיפה. אני אומר פה, ואמרתי גם בפתיחת העונה, תוציאו הקלטות, אמרתי בפתיחת העונה, אם תשימו על המוזניים את שחר, אני זוכר את זה, הוא אמר את זה. ואת לוזון, זה מנוגד, זה בכלל לא... שמן ומים, שיהיה שמן ומים. זה משהו עזוי בין זה לזה, ותשמע, לא מתאים, לא מתאים, ותראה, גם לא מצליח, גם לא מצליח. אבל רגע, שי אמר שיש לו סקופ, הוא יודע משהו. שי אמר לך שאם הוא גיא לוזון, הוא קם והולך. לא, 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 אמר שהוא חושב שגיא לוזון במוצאי שבת אחרי הניצחון, מכבי חיפה לאשקלון הולך הביתה, נכון? זה מה שאמרת. אמרתי שיש לי הרגשה שהוא יעשה מהלך, גם אם ינצחו. חבר'ה, אבל אם זה נכון, אז זה מה לתת לו להדריך את המשחק. איציק גולדשטיין, כל בו, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. אומר לנו כאן שיהיה פיינגרמן שגיא לוזון הולך להטיל פצצה במוצאי שבת, ינצח ויתפטר. מה אתה אומר? מה המידע שיש בידיך? אני אמרתי לך, נדמה לי גם בשבוע שעבר שהייתי בשידור. כן. שהוא היה צריך לעשות את זה כבר לפני שבוע. לא, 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 אבל הוא אומר שעכשיו, הוא בשבת, הוא ינצח את אשקלון, מוצאי שבת הוא מתפטר. גדי, אני לא מאמין בזה. אמרתי שיש לי הרגשה, לא אמרתי שגיא אומר או זה אומר, יש לי הרגשה שזה מה שיקרה. כולם יש הרגשה ממחזור ראשון, שיהיה, מה? ואני קורא לגיא, אל תתפטר, תישאר. כן. גדי, אוהד שבא... גם אדם קבל מזכורת. אוהד שלח לי הודעה, כי ככה בתגובה למה שאתה עושה, שהוא מאחל שבני בן זקן יחתום אצל אלי תביב לחמש שנים, וגם יעזור לתביב בבניית הקבוצה. אז גיא תתפטר. כן, אני איתך. איציק. גדי, אני אגיד לך משהו. כל מה שגיא לוזון חווה בימים האחרונים, מאז שמו הלך הצטרף, זה משהו שהוא אמור היה כבר מזמן לקום ו... להרגיש את התחושה שלא רוצים אותו פה, נכון. הוא היה צריך כבר זמן לקום וללכת. עכשיו, המינוי של העוזר המאמן על הראש שלו, בלי שהוא ידע שהוא חותם, בלי שהוא ידע שהוא מגיע, והיום לא הייתי במסיבת העיתונאים שלו, אבל קראתי ציטוט שהוא לא, עדיין לא דיבר איתו והוא לא שמע עליו דבר. אבל זה כבר שבועיים מפורסם שהוא רק מחכים שהוא יגיע. כן, ולכן במהלך השבועיים אף אחד לא דיבר איתו, לא אמרו לו שהוא אמור להיות ממונה. איציק, חוץ מלשים הודעה דרושים בעיתון, מכבי חיפה מחפשת מאמן, עשו לגיא לוזון הכל. זה שהוא לא מבין את הרמז. ולכן התחושה של שיה היא בהחלט תחושה של... די, אני לא מוכן לסבול יותר, תודה רבה, שלום לכם. הוא סובל, רגע, הוא סובל. הוא סובל. גיא סובל. לא, גיא, אל תתפטר, לא גיא, עזוב. הוא סובל. אנחנו איתך, גיא. תקשיב, הוא סובל ממה שעושים לו מעל הראש או מאחורי הגב. הוא לא סובל ממה שקורה בקבוצה, כי מה שקורה בקבוצה זה מה שהוא עשה. הוא הוכיח שהוא... גיא חייב להישאר להיות נאמן לדרכו. גדי, הוא הוכיח שהוא לא גבר ואין לו מילה. אם הוא אמר שנה שעברה... גבר שבגברים, שהוא נשאר למרות הכל. שבמחזור 5-6, נכון? במחזור 5-6 הוא אמר לי... הוא גבר שבגברים, הוא נשאר למרות הכל. הוא אמר, תערפו את ראשי, אנחנו מחזור 12, אתה מבזה את עמדת המאמן במכבי חיפה, אתה מבייש 30 אלף איש ועוד מאות אלפים בבית, קום, לך! אסור לו! אסור לו! שיהיה, אתה מסכים איתי, נכון? עכשיו, חבר'ה, עכשיו, מה עושה המנהל המקצועי? אני רוצה להבין, מה? הוא כותב במחברת. כותב ספר. עוד בובה! לא, זה כותב תקן איזו, תקן איזו למכבי חיפה. חבר'ה, אתם יודעים, אני לא נמצא בחיפה, אבל אני לא מבין, ברגע שהוא הגיע, אמרתי,
אם הוא הגיע, הוא צריך להביא איתו את האנשים שלו. עכשיו, הכל הפוך, הכל הפוך במכבי חיפה, הכל הפוך. אמרתי לכם, אם יהיו הפסדים, הוא לא אשם. נכון. גיא לוזון אשם. אם יהיו ניצחונות, וואלק, מהיום שהוא הגיע, וואלק, הכל יסתפק. הכל יסתפק. אין לו מה להפסיד, משלמים פה כסף לחינם. בערימות. ולהגיד לך, הכותרת צריכה להיות מה שאמרתי לך גם אז. הלך, הלך. אף אחד לא... הם לא הביאו פרופסור, שיפסיקו, מתחבים מאחריו. מתחבים, שיהיה קצת יותר שקט. שיהיה, אתה ענק. אתה יודע מה, הוא מדבר מ... גושל, מה מתחדש במכבי חיפה? שתף אותנו. שום דבר, מחכים למשחק בשבת, ונראה. מה שום דבר? מה אתה? אני מעריך, שהלך, אמור לחזור מחר ארצה, הוא בטוח כבר, אנחנו יודעים שהוא מגיע עם העוזר של גיא לוזון. הוא בארץ העוזר, לא? לא, יש תחושה שהוא מגיע גם עם מאמן. הוא בא יחד עם המשפחה שלו, כאילו מחר, יחד עם המשפחה, כולם באים? כולם יבואו, ולעניות דעתי הוא גם יגיע עם מאמן חדש. איציק, אתה ציפית שבארבעה משחקים שהוא פה, הלך, נראה איזשהו שינוי? לא, לא, אתה טועה. אני לא ציפיתי, אני רק קיוויתי שגיא לוזון יבין יביא את הרמז. שהוא לא מצליח לעשות את השינוי. אתם כנראה לא מבינים מה המשמעות של המילה מנג'ר. מנג'ר לא אמור להשפיע על, על ההרכב, לא אמור להשפיע, הוא אמור להשפיע על הדוויית הדרך, על, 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 על מדיניות של ניתן, מועדון, על בנייה. אבל כרגע, כל עוד הוא ישיר בשביל את גיא לוזון, והוא לא עשה שינוי מקצועי, האחריות היא עליו. אני אמרתי, האחריות היא עליו. חד משמעי. איזה דרך? שיהיה, כרגע באמצע העונה באמצע העונה הוא הגיע מחזור 9. כן, אבל הוא הגיע לתוך מציאות. אז מה אתה מביא? צודק, צודק. מה לחסות ל... אז למה הבאת? הראייה היא על השנים הבאות, זו הראייה על השנים הבאות. היי, כבר ניסנו, באמת. תביא אותו בתחילת עונה, לפני בשנה. אני חושב שגיא לוזון היה צריך לתת מחזור. בואו נאחל עכשיו ביחד, ביחד נאחל בהצלחה למכבי חיפה. אני מאחל בהצלחה. בשבת, ואני קורא לאוהדים לבוא בהמוניכם. קורא לאוהדים גם כן לבוא בהמוניכם. בואו לעמוד, אל תענו לקריאה שלו ודן. תבואו ותמחו באצטדיון, לא בבית. זה תבוסתנות, להישאר בבית זה תבוסתנות. אל תענו לקריאה שלו. זה נכנה לגיא לוזון, זה נכנה... ואני קורא לגיא לוזון. על הכיפה האדומה פה שיש לכם. גיא לוזון. אני אומר את דעתי, יהודי. גיא לוזון, יישר כוח, תישאר. גיא לוזון, תישאר, אל תלך. ההפקה איתי. אל תלך, גיא, תישאר. מה תעשה, תהפוך להיות כמו הפועל חיפה? אל תשע 30 שנה מחובה נשארו בבית? אל תגיד באותו משפט, מכבי חיפה, הפועל חיפה, אל תגיד. אבל זה מה שקורה. אם הוא עדי הפועל חיפה. שיהיה פעם בביצי גושל, קולבו, תודה רבה לשניכם, ערב טוב. ערב טוב. עדי הפועל חיפה. רק שמח לשיה, אנחנו אוהבים אותך, שיה. מזל טוב, שיה. ענק, שיה, ענק. צודק בכל מילה. מתים לראות אותך בירוק, שיה, רק שתדע. מתים שתהיה מאמן מכבי חיפה, כבר אני אומר לך. הנה. תודה רבה שיהיה יקירי. אני אשפיע בלי תהליך. אני אשפיע. ישר במקום. ישר. כן. קמפיין, שיהיה למכבי חיפה. תודה רבה שיהיה. אוהדי הפועל חיפה יום שני. אני טוען. רגע, ניסן, הגענו למצב שאוהדי הפועל חיפה יום שני. הפסקה קצרה דקה וחוזרים, כי יש לנו עוד התפתחויות. דקה וחוזרים עם התפתחויות נוספות. בגזרת האוהדים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי נס.
כן, רגע, אבל אנחנו חוזרים כאן, רגע, אנחנו חוזרים כאן לשידור החי של ספורט ברשת, המשודרת כמובן בלייב פייסבוק ספורט ברשת, באתר באפליקציה של רדיו חיפה, בשיתוף עם חדשות 0404, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5 הפאנל, וכל קבוצות אוהדים הגדולות, ואיתה על הקו יוחאי שיקום, בלייב פייסבוק, מכבי חיפה, משפחה ירוקה, יוחאי ערב טוב. ערב טוב גדי. ואתה מצטרף לקריאה שלי עכשיו, גיא לוזון חייב להישאר, נכון? אתה מחפש לעצמן את האוהדים. אני אומר לך, הוא חייב להישאר. אתה מחפש לעצמן את הגודל. אני אומר לך, הוא חייב להישאר. הוא התחיל בדרך, צריך לתת לו, לעזור לו. חז וחלילה. כל שנייה שהוא נשאר פה לקטם שישי ונזק תדמיתי. אפילו את ניסה שכנעתי פה. ייקח שנים לתקן את הנזק התדמיתי הזה. אין, הוא חייב להישאר. תדע לך, אני רואה שינוי מגמה, אם לא השופטים... אמרך, מכבי חיפה בצר... אם לא השופטים, לא היה לנו 31% הצלחה, אם לא השופטים. אני אומר, אני מרגיש שמשהו פה קורה, אני מרגיש, הנה, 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 זה משהו... עוד אותו אנחנו נכנסים לקרבות תחתית, עוד ניצחון 2 של אשדוד, ואנחנו לקלחת של התחתית, אם הוא ש... שבא, מאמן תחתית, מתאים לקבוצה תחתית, הוא מתאים את הקבוצה לעצמו, הוא צודק. ויוחה, אתה מצטרף לקריאה של אודי דן לקהל להחרים את המשחק בשבת בסמי עופר? אני שאיתי אם לא יקרה משהו מאוד לא צפוי, אני לא אגיע, אני לא חושב שזה יעזור. אתה תמיד יגיע אבל בסוף, עזב יוחה, אתה... לא, אמר אני לא, אם לא יקרה משהו ממש מפתיע, אני לא אגיע, אבל אני לא חושב שזה יעזור, כי אנשים יבואו. שיווק. רגע, מה אתה מראה לנו פה עכשיו, אודי? מה? בשבת הקרובה מכבי חיפה תשחק מול אשקלון, מזמין אותך לנחל מהשעה 4 ליהנות מאפנינג משפחות ברחבה המזרחית. מה רע בזה, אודי? למה אתה מגחך על זה? מי כותב את זה? מכבי, מכבי. בוא תשמע משהו. הודעה לכל המנויים. אחת הסיבות. אל תגיעו בגלל המשחק, רגע. אל תגיעו בגלל המשחק. אל תגיעו בגלל המשחק. למה, אבל זה יפה. המחלקת שיווק והמחלקת. רגע. אודי, אחת הסיבות שמועדון כדורגל מכבי חיפה יחזור... אף אוהד לא מגיע לסמי עופר בגלל שיווק, מגיעים בגלל הלב. תן לי רגע אחד להשלים משפט. ופה רוצים שנגיע בשביל אפלינג משפחות, לא בשביל לראות תוצאה. זה יפה, זה חשיבה יפה. כל הכבוד, כל הכבוד. תן לי רגע אחד להשלים משפט, אני מבקש. כן, נציג הבעלים. אחד הסיבות שמועדון כדורגל, אחד הסיבות שמועדון כדורגל מכבי חיפה יחזור, וזה רק שאלה של זמן, לשלוט בכדורגל הישראלי. אני לא יודע אם זה יהיה בתקופה של ינקל שחר. יהיה, בטח שיהיה. או אחריו. זה המורשת וההיסטוריה של המועדון והעוצמה. היא נמחקת כל יום. היא לא נמחקת. היא לא נמחקת. יוחה, היא לא נמחקת. שיקו, אנחנו איתך יוחה, שיקו, כן. רק מורשת והיסטוריה נשאר במועדון. לא, אבל ביום אחד אתה יכול לחזור ולזכות שוב פעם בתארים. מה זה רק מורשת? אני לא יודע אם אתה זוכר. אני זוכר את 7 השנים הכושלות עם גיורו שפיגל. לא היה אתר אינטרנט, לא היו קבוצות אוהדים. אבל היה אותו רחש... שכל שנה מחדש נכשלנו, ודור של שחקנים בינוניים שהגיעו לפה. אני פותח פה בקמפיין, קמפיין משפחות, קמפיין גיא לוזון תישאר, חייב. לאן אתה מגיע עכשיו? לאן אתה מגיע עכשיו? אני קורא לכל המשפחות שהגיעו לאפנינג בשבת, בשעה 4, בסדי אופר. אני קורא להם לכולם לבוא עם שלטים, גיא לוזון תישאר. באמת. אני אומר לך, אולי זה יעשה משהו. יעקב, יעקב בוזגלו כל הזמן אומר שיש, אומר לנו שיש לנו לאוהדים, לא, יש אינטרס, ואנחנו לא הגונים. איזה אינטרס? איזה אינטרס יש לי או לשאר אוהדים? איזה אינטרס? אני יצאתי בוכה בשבת מהדרבי, בוכה אני יצאתי בשבת מהדרבי. יום שני, יום שני. יום שני, סליחה. כמוך, כמו... השבוע נגמר לכולם בראש כבר, יום שלישי מי הלך לעבודה בכלל. עוד הפועל? נעלו? תשמע, אלה פוסט, אלה פוסט, אלה פוסט, כל הכבוד לפועל חיפה. כל הכבוד, כפיים. אלה פוסט, אוהד הפועל חיפה, כל כך כואב וכל כך נכון, והוא אומר, מי אתם בכלל מכבי חיפה היום? הפכתם להיות אוהדי פלקטים, הפכתם להיות אוהדי סלפי. אתם 7 שנים, אתם 7 שנים מושפלים מול כל הליגה. שנה שעברה קיבלתם מאיתנו 3. אנחנו... ומי אומר את זה? עוד הפועל חיפה? מי שישמע ב-30 שנה האחרונות הפועל חיפה סיכרן בברנבאו ובנו אותם. אין בעיה, אבל די עם השחצנות, ניסן. אתה יודע מה אני שונא בהם את הפועל חיפה? אתה יודע מה אני שונא בהם? שהם תמיד מחפשים את הפוק במכבי חיפה. הם לא מסתכלים מה רקוב אצלהם. 10 שנים לא היה מים במועדון שם. על מה הם מדברים? הם לא מתיימרים. השחקנים התקלחו עם מחם, על מה הם מדברים? על מה הם מדברים בכלל? בכלל דרבק, על מה אתה מדבר? מי זה הפועל חיפה בכלל? מי זה הפועל חיפה? יסלח לי אלפנטל וכל אלו, מי זה? מה זה? יש להם בכלל קהל? זה קהל של הצלחות. 8,000 אוהדים היו. כן, פעמיים הם יפסידו, לא יהיה 200 צופים. ברק כהן, הלאה, ערב טוב. ראש נחש שהתפצל לשתיים. מי זה הפועל חיפה? ברק כהן, ערב טוב. ערב טוב, גדי, מה שלומך? שמע, יש פה בלגן באולפן. אתה משווה בכלל את מכבי חיפה לפועל חיפה? זה בושה. רגע, מה עם לניסן? אני דואג לניסן.
מי זה בכלל הפועל חיפה? מה קרה? ניסה, תשתה מים. מועדון מצחיק. מה אתה מדבר? מועדון מצחיק. מקום ראשון. אתה יכול להשוות אותו למכבי חיפה. מקום ראשון. אז מה אם הוא מקום ראשון? יש לו מסורת. גם לסטר לקחה את האליפות באנגליה, אז מה? מקום ראשון עם מסורת. מי סופר אותם בכלל? מי רואה אותם בכלל? עם מסורת. מה איזה שטויות אלו? יש מסורת. אז אודי ויוחאי קוראים לקהל להחרים את המשחק בשבת. אני מתנגד. תגיד קוראים. אני אומר מה אני רוצה. אני חושב שמי שואד. אני רוצה. אני לא צד דבר, אבל אני לא מרים מסמכה. לא, אתם כאילו אומרים, אתם לא רוצים. אני לא מחפש תפקיד במועדון, אף אחד לא משלם לי, אני בחיים לא יעבוד. אני הייתי רוצה לראות, תודה אבירם, תודה אבירם, אני הייתי רוצה לראות, זה מים מקריית חיים, זה מים מקריית חיים, אין בעיה. אני הייתי רוצה לראות 30,000 אוהדים, אני רק אסיים את המשפט. 30,000 אוהדים, 30,000 אוהדים, כל אחד עם פלקט, גיילוזון תתפטר, אבל מה שכל היציעים יהיו מלאים. ככה, זו מחאה בשבילי. זו מחאה בשבילי. לי אמרו שצריכים שקט. קיבלתי הודעה, הסקרנים רוצים שקט. בסדר. אז שיהיה שקט. הקהל חייב לבוא לסמי עופר. חייב לבוא. ברק, ברק כהן, בוא, תגיד משהו אחר מהאוהדים. אתה תהיה בסמי עופר במוצאי שבת. מה נראה לך, גדי? לא יודע, אני אשמח אם כן. בוודאי שכן. ולא רק אני, תרשום לפניך גדי, יש 12,500 צופים. זה 12,500, זה מכבי חיפה 12,500 אוהדים. זה מה שאמרנו, 9-10. אני לא אמרתי שזה, זה במצב הנתון. יהיה פחות מ-10 לדעתי. יהיה 12,500 צופים. כמה קהל היה מכבי תל אביב נגד אשקלון, אתם יודעים? אני חושב 7,000, לא? וכמה קהל יהיה, אם באר שבע תראה כמו מכבי חיפה, יהיה במשחק בטוטו טרנר נגד אשקלון? 2,000 צופים. יופי, אז לקחנו מקום ראשון בכמות קהל. וואו, איזה יופי. אתה מזלזל בזה, ואני אומר שזה העתיד של המועדון. אני לא מזלזל בשום דבר. אני בא מרחוק, אתה בא מחיפה, אני בא מנתניה, כל משחק. אל תגיד לי מזלזל. עם כל הכבוד. אודי, אין קשר למרחק, אין קשר למרחק. מי שישמע, אתה דוחף את האוטו. אז זהו, בחיית רבק, אודי, אל תשחק לו, תקילו, אתה מגיע מלוס אנג'לס למשחק. כל אחד מגיע, מכבדים כל אחד שבא, וכל הכבוד, ואודי עוד מצוין, ויוחאי לא פחות, אני מכיר אותם, ואני רוצה, אין לי כלום נגד אף אחד, אני רוצה רק להגיד שני משפטים ברשותכם. שני משפטים קצרים. אתה יודע כמה עולה לי כל משחק? קצרים, אני אין בעיה. אתה יודע כמה עולה לי כל משחק? לגבי... החלתי לבוא מאלסקה, לא מקרד ביאלי. תן לו, לדבר, תן לו. ברק, כן ברק, בבקשה. בבקשה, אודי, בבקשה, ניסן, בבקשה, גדי, דקה. שמעתי את התוכנית שלכם, טענו כמו תמיד, זה קודם כל. תודה רבה. דבר שני, גם אצלנו בבית משפט אמרת לך, גדי, שומעים, במשמרות ערב, רק אתכם. תודה רבה. ודבר שני, לגבי, בוא נגיד לגבי דיברו קודם על המנהל המקצועי, בוא נהיה נוגנים וניתן לו עוד סדמן. רובס. רק הוא יחליט. אני רואה את הכותרות. רובס בחיפה. מוחמד הלך על לוזון. אני כבר רואה את הכל. קודם כל תרשמו לפניכם 2.45 הוא נוחת. הלילה 2.45 הוא מגיע. אנחנו מתרגשים פה באולפן. מי זה העוזר מאמן? רציתם לדעת מתי הוא מגיע. זה אחד. דבר שני, הוא רק ורק הוא יקבע מי יהיה המאמן. בינתיים מחפש למכבי חיפה את המאמן הכי מתאים. ובוא ניתן לו את ההזדמנות הזאת. בוא ניתן לו מחאות נגדו, דברים כאלה. אין מחאות, גיא לוזו צריך להישאר, צריך לשמור על יציבות בצוות המקצועי. אני מאוד מורסב מנו שעד עכשיו הוא לא עשה שינוי מקצועי. צריך להישאר, חייב להישאר, חייב. אז אני בעדו. שנייה רגע, ורק הוא יחליט. ואני אומר שמכבי חיפה מפסידה לאשקלון. לגבי, אנחנו אוהדים, ואנחנו צריכים לדבר בתור אוהדים, אלה את אנשי מקצוע, אנחנו לא אנשי מקצוע. אנחנו אוהדים, אוהדים צריכים להגיע למגרש, אוהדים צריכים לעודד, זה התפקיד שלנו, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. וכן, אני קורא לכולם כן להגיע להצטדיון. כל הכבוד. אתה רואה, אודי, זה הדעה של הרוב. יוחאי. מי הוא יפחד, תגיד לי, ממש לא. אם המשחק יום שבת 21:00, 5,000 צופים. יוחאי, מה אתה אומר, יוחאי שיקו? אני אומר שלבוא למשחק הזה, זה לתת לגיטימציה, שמשאירים לך פה את לוזון. אתה 15-36, אתה מושפל משחק אחרי משחק, אין לך דרך, הוא עושה מעצמו צחוק. היום המסיבת עיתונאים שלו הייתה כמו מערכון, מה אנחנו במפה המסיבת עיתונאים שלו הייתה היום. שמה? כמו מערכון, מה אנחנו במפה, אני לא יודעת. על המפה, על המפה, כן. הייתי... אלי. שמתי איזה ברקע, ואני לא יודעת אם לצחוק או לבכות. יוחאי שיקו יקירי, מנהל דף הפייסבוק מכבי חיפה משפחה ירוקה, וברק כהן יקירי, עם הדף של ברק כהן, באמת, אוהד. אני אתכם דעה שלך ממאור בורג, והוא מסע רק אהבת חינם, הוא ביקש ממני למסור. מי זה מאור בורג, סליחה? מאור בורג, אמר זה, למסור לכם רק אהבת חינם.
לא יודע מי זה, אבל אם הוא אוהב אותנו, אנחנו אוהבים אותו. אוהבים אותו. אם הוא אוהב אותנו, אנחנו אוהבים אותו. אין לי מושג מי זה, אבל אנחנו אוהבים אותו. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה. הפסקה קצרה דקה, ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו עוזרים כאן לספורט ברשת בשידור חי, התוכנית משודרת אליכם הישר מאולפני רדיו חיפה. עודי דן, מדף הפייסבוק מכבי חיפה, כל האוהדים דה וויס, תתנצל בבקשה ותקרא לקהל לבוא למשחק, תחזור בך. מי שגבר שלא יבוא. למה? ככה. למה? ככה, חוסך שבטו שונא בנו, זה מה שאני אומר. לא יקרה שום דבר, ניסן. לא יקרה שום דבר. לא מסכים. גם אתה בעסק שלך, לא מאחל לך חס ושלום, תפו תפו, רק פרנסה ובשפע. אם יום אחד שאתה רגיל שכל יום נכנסים 20-30-40 לקוחות, תחזור בך. פתאום אתה בא בבוקר, עד ארבע אחרי הצהריים, אחד לא נכנס. נו. אומר, רגע. אז אני לך הביתה, אבל לא יבוא? לא. להפך. לא, להפך, אתה תעשה שינוי. אוקיי. אתה תשאל, למה לא באו? אתה טועה. מה קרה? אתה טועה. אני לא טועה. אתה טועה. אני לא מקבל משכורת מהמועדון. גם אני לא מקבל משכורת. אתם כן מקבלים. אני מקבל. אני מקבל מכבי חיפה משכורת. אני משלם הרבה כסף, אני לא מקבל משכורת, ובאהבה אני עושה את זה. תכין, אודי, את העורך דין שלך עכשיו. אני לא מקבל משכורת מהמכבי חיפה. אתה אומר, חוסך שבטו שונא בנו, וזה בדיוק כמו שהבן שלך, אני לא מאחל לך, ייכשל במבחן. ואתה תתעלם מזה, תגיד, לא, לא נורא, לא קרה כלום. יש שבע שנים הוא ייקשל, אני אבין שיש בעיה, ואני אחליף לו עובד ספר, או מורה פרטי או משהו. תבוא למגרש, תביע מחאה לגיטימית. להתייאש, זה הכי גרוע. אין מחאה לגיטימית בסמי אופר, לא יכולה להיות. אתה יודע למה? ככה, כי הארגון שאחראי על עידוד, מעורבב במועדון. אגב, אני רק 5,000 מתוך 30. אין קשר, הם מניעים את הכל, הם מניעים את הכל בחוף, אני מתכוון. ואי אפשר לעשות שום מחאה, היציא הכסף והמשפחות, זה לא אנשים שעשו מחאה. רגע, אני רוצה להקים פה רגע, לפני שים הודעות, יש פה דני ארדי, בנו של ג'וני, זיכרונו לברכה, שגם השבוע מלאו 30 לפטירתו, ואנחנו שוב משתתפים בצער. מהאבות המייזים של המועדון הזה. אין ג'וני, ג'וני היה ענק. דני ארדי כותב פה, מורשת והיסטוריה לעולם לא נמחקים, וכל מי שמספיד את המועדון יאכל כובעים בעתיד. צביקה קליגה כותב, קאדי נותנים לך סתירה, אתה מפנה את הלחי השנייה. איזה סתירה? אני אומר לך, גיא לודון חייב להישאר, הוא בונה פה משהו. בשם המורשת של הגדולים שבנו את המועדון הזה, שחקני עבר ענקים ששיחקו פה, אני קורא לכל הקהל להמשיך להגיע, לא לתת לגיא לוזון את הפרס הזה של אוי רוקן את סמי אופר, להפך, להגיע כולם, להביע מחאה לגיטימית, נגדו, אני נגד, נגד, נגד מה שהוא עשה פה במועדון. נציג הבעלים קורא למחאה? אני לא נציג הבעלים, אני לא קורא, אני לא קורא למחאה, להפך. לא, אני... נגד... נגד גיא לוזון, בהחלט. מה, מישהו, יש מישהו אחד שיכול להגיד שהוא עשה משהו טוב במועדון? אלירן אזולאי כותב, לא מגיעים. אבל בטח שאני אגיע. רן גריסר, רועד הפועל חיפה כותב, כנראה ברור לי, איזה כיף יהיה בשבת, אנחנו מצחים את אשדוד ואשקלון נצחו את מכבי חיפה, אני כבר מחכה למוצאי שבת. בגלל השמחה לעד של אוהדי הפועל חיפה, אני מאחל להם שהם יחזירו להיות בדיוק מה שהם, סרדינים. זה בדיוק מה שהם, זה מה שאני מאחל להם. מה קרה לך היום, ניסן? מאחל להם. מה קרה? אתה מקנה בהצלחה של הפועל? לא מקנה. עזבת את באר שבע. מה קרה? עזבת את באר שבע? באר שבע מעולם לא איכלתי להם רע. אני מאחל להם שהם יחזירו להיות בדיוק מה שהם. קבוצה סרדינים. קבוצה קטנה, בלי קהל, ראש נחש מפולג לשתי קבוצות. זה בדיוק מה שהם, רובי שפירה והפועל חיפה. אנחנו באים כי אנחנו אוהבים כדורגל. ואת מכבי חיפה לא כי אנחנו עדי הצלחות. דרור, ג'רארד, מי שלא רוצה שלא יגיע, אבל שלא יעודד אחרים גם לא לבוא. אורן אבו, לא נגיע להתבזות יותר.
יש פה עוד, איימן הרוג כותב חרחה ניסן סרדינים, טוב זהו אנחנו... הם סרדינים, הרי הפעם את הסלוגן של הקריש, נכון? מה קרה לך, ניסן? אתה מקנה. לא מקנה, מה יש לי לקנה? אתה מקנה בהצלחה של הפועל. ממש לא. אתה מקנה. ממש לא. אתה גם מקנה בהצלחה של באר שבע. אין קבוצה שנמצאת למטה שלא רוצה להיות למעלה, זה ברור, אבל אני גאה להיות אוהד של מכבי חיפה, גאה להשתייך למועדון הזה. ואני הכי אוהב את ההודעה של יגאל דימיטריאב, גדי נס, אחלה גבר שבעולם, אהבתי את זה יגאל. ואנחנו קוראים לגיא לוזון, תישאר, תישאר, תהרוס אותנו יותר. לא, חס וחלילה. זה מה שזה אומר. כל דקה שהוא פה, אגב, זה העידוד של אוהדי הפועל חיפה, אני ישבתי בקרבם ביום שני, זה מה שהם שרו. ככה הם שרו. זה מה שהם שרו, אוי ואבוי. וואי, כותבים לך פה אוהדי הפועל חיפה, ניסן, אתה מפיץ שנאה ולכן הגבתי כמו שהגבתי. אני לא מפיץ שנאה, אני רק פשוט רואה יותר מדי את השמחה לעד. יותר מדי את השמחה לעד על החוסר ההצלחה של מכבי חיפה. שלום ברדוגו כותב ניסן קנאי. איפה הם היו? תגיד 20 שנה, איפה הם היו? איפה הם היו בחורים? שי ברקן כותב, הסרדינים יצאו מהקופסאות. כל פעם הם יוצאים מהקופסאות, מהקופסאות שימורים מזה וחוזרים חזרה. הרי השני הפסדים, עם המים חמים... אתה מקנה בהם. בסדר, בוא נחכה. אבל חייבים לסיים, אני מאחל להם שהם יפסדים. אני חייב לסיים. תודות לסיום, לאודי דאם, לפף איזו מכבי חיפה, כל אוהדים דה וויס, שמתנצל. תודה רבה, אתה מתנצל, נכון? תודה רבה לך, ניסן קניאס, תשתה מים, שתית כבר. ותודה רבה לאווירם ראש, שהיה להפקה והביצוע הטכניקה באולפני רדיו חיפה. ועל עמדת המים, אני גדי נס. מאחל בהצלחה. לגיא לוזון. לגיא לוזון. ולאשקלון. ולניר קלינגר. סוף שבוע נעים, נשתמע ביום ראשון בשעה 5 כאן בספורט ברשת.